50. הנה אורן העתיד, תראה. הנה אורן העתיד. אתה אורן מהעתיד. אני אורן. לא, זה אורן מהעתיד, הוא יושב עכשיו בספה, הוא מסתכל עליך. תעשה לו שלום, אורן מהעתיד. עכשיו אורן מהעתיד יושב בספה ומסתכל. אורן מהעתיד, מה הוא כאן? הוא בתוך זה? אורן מהעתיד, תשב בספה. זה גם מכאן. זה אני אורן העתיד. כן. זה אני לא... זה אתה בעוד עתיד, אתה בעוד כמה זמן. לא הבא. בוא נשיר שיר לאורן מהעתיד. אורן העתיד, שלום לך אורן העתיד, אורן העתיד, אורן העתיד, אורן מהעתיד, בחללית הוא טס. אורן העתיד, תסביר לי מה פעם למי שלא היה שעון, זה המגדל שעון. למי שלא היה שעון בבית, אז הוא היה פותח את החלון, והוא היה מסתכל מה השעה, או הוא היה מקשיב לצלילים של הפעמונים. תסתכל, אתה רואה למעלה, יש פעמון? לא, אתה תראה. אורן מהעתיד, תראה, זה מגדל שעון. ועכשיו נעשה לנו אווירון. תעמוד לידי. אורן מהעתיד, זה הגיבור שלנו. אורן העתיד, אתה צריך אני עוף בשמיים וכדור דורך מבחינת שתראה את זה בטלוויזיה. אנחנו הולכים גם ואפשר לשחות שם ולצלול שם. כן, אז כשאתה בשפה תתנהג יפה ואנחנו הולכים... גם אתה תראה אותי שוחה ונראה ביחד את זה שאני שוחה. כן, אז תתנהג יפה ותקשיב למה שליזי אומרת לך ומה שאני אומר לך, אני מהעתיד אומר לך. נכון אורן? אורן צריך להתנהג יפה? נכון. מה אתה מחזיק ביד? גומי. מחזיק גומי. אורן מהעתיד, אנחנו פה באגם של הטיטיזי, תראה. מלא טיטיזי. ואנחנו עכשיו קופצים למים, הם קצת קרים, אבל הם לא קרים מאוד, נכון אורן? אם אני צעלתי גם אתה. גם אני עושה פיפי. יאללה, כנס. היי! יאללה. אורן מהעתיד, תעשה שלום. שלום עכשיו יושב בחפה ועושה שלום. שלום אורן מהעתיד, הוא עשה לי שלום. אנחנו עכשיו הולכים, תראה לאיפה? כן. למקפצה שם. כן, תלך למקפצה. הנה עכשיו לגמרי נעימים בלי הבא. יופי. זה הגיבור שלנו. אולי יום אחד אורן יחזור, אך עד אז הוא ממשיך לחכות. עוד פעם? אבא, אפשר לאכול עכשיו את הגומי? כן. אבל מה תגיד לאורן מהעתיד? שיהיה לך מלא עצים בבית ותאכל אותם ותטפס עליהם ויהיה לך מלא. זה מה שרציתי להגיד. שיהיה לך גם שאתה תהפוך לזה מלא עצים. מהעתיד, זה הגיבור שלנו. תתן לי יד, תתן לי יד, תתן לי יד, תתן לי יד. כן. ואכל אותם תנין? כן. יואו, איזה כיף שאוכל אותם תנין. בוא אני אדוג לך אבן. תראה איזה אבנים נדירות. שים אותם שהם לא יתבואו לך. אני יכול לקנות לך גלידה, אתה רוצה? גלידה? כן. אורן מנסה להבין מה הם אומרים. לא, מה אני גרגמל? תראה בטלוויזיה עיטורים בעתיד.
חלוץ. אני אוכל את אורין העתיד ואותך. למה? אולי אני אוכל אותו. אורן מהעתיד, אתה עכשיו הולך ליהנות. אנחנו לוקחים אותך לנסיעה ברכבת. אורן מהעתיד, שקים קקים. אוי, זה רחב. אורן מהעתיד, זה הגיבור שלנו. כן.